חופשה ולא לפשוט את הרגל בדרך. פשוט מאוד תחליפו דירה. אתם נוסעים לבית חלומות בחוץ לארץ, או מישהו שומר לכם על הבית כאן. נשמע כמו איזשהו דין משתלם לכולם. בוקר טוב לנדב זיו, שהוא בעל אתר לחילופי בתים בתל אביב, ובוקר טוב למיקי, שהוא כבר החליף את הבית שלו פעמיים, נכון? ואתה מתגורר אחד? אני גר בתל אביב. אוקיי. אבל זה לא החלפות, זה השכרה לתקופות קצרות. כלומר, איך זה עובד? אתה שכרת או הזכרת? אני הזכרתי את הדירה שבעצם נסעתי לחו"ל, ועל מנת שהדירה לא תישאר ריקה, וכדי שאני לא אפשוט את הרגל במקביל, פשוט הזכרתי את הדירה לתקופה קצרה. ואתה לא מפחד שבאים לך אנשים זרים, פולשים זרים, הביתה אין לך מושג מי הם, מה הם, ישנו לך במיטה, נשמע לי די ג'יפה. א', זה היתרון בכך שאני בעצם משתמש באתר מוכר שיש פה איזושהי מערכת של ביקורת, ומצד שני גם בתוך סל השיקולים שלי בין לפשוט את הרגל פעמיים, גם על הימצאות בחו"ל וגם על העובדה שאני משלם את השכר הדירה הלא פרופורציונלי של תל אביב, זה ההכרעה שאני אעשה. אבל למה דווקא בחו"ל? כלומר, אם אתה רוצה להגיד שהדירה שלך תעבור למישהו כלומר, אתה לא רוצה לבקר בישראל, דוגמה, באצבע הגליל או באצבע הדרום בזה? תראה, זה עניין של תקופה, וכשאני נוסע לבקר באצבע הגליל, אני נוסע ל3 ימים בערך. כשאני נוסע לחו"ל זה שבוע. כי ישנם אנשים שמחליפים דירות גם כשהם נוסעים לסוכות, שבוע שלם בצפון, משאירים את הדירה בירושלים. לגמרי, זה לא... ואין לך בעיה. אתה יודע מאיפה זה בא? כי בעולם קיימים לא מעט אתרים כאלה, נכון? נכון. זה בא צורך שאנחנו זיהינו לפני משהו כמו 3 שנים, בגלל שאין מספיק מלונות, יש הרבה תיירות, יקר לטייל, אנשים נוסעים לחופשה, משאירים דירה ריקה, וזה בזבוז, זה פשוט חדרים שלהם. אנשים לא יודעים שהם דירה ריקה, כי הם לא רוצים שיבואו להם, אנשים שהם לא מכירים, וישאירו להם דירה אחר כך חריבה. אז הרבה אנשים באמת בגלל זה לא עושים את זה, ועדיין כנראה הרבה אנשים שמטיילים לא יזכירו את הדירה שלהם, אבל יש תופעה שהולכת וגוברת. אתם בעיקר סטודנטים? לא רק, גם אנשים קצת יותר מבוגרים, בעלי דירות, גם משפחות. אנחנו רואים הרבה דירות שעולות לאתר שיש בהם חדרי ילדים ממש מוגזרים, צעצועים והכל, ומה שמראה שזה משפחה שגרה שם, נוסעת לחופשה ומכניסה במקום... שמע, אתה נוסע לניו יורק או לונדון ולוקח, נגיד יש לך 3 ילדים, אתה צריך 2 חדרים במלון, אתה עושה את החשבון, זה סכומי עתק, באמת סכומי, ואם אתה לוקח דירה, אני מניח שזה יוצא יותר זו. אתה נכנס לבית של מישהו. של מישהו, אתה נכנס למיטה של מישהו, אתה משתמש במצעים של מישהו, אין סיכוי שהתחיל. הבנתי למה אתה לא מארח. לא, נסגר לי הכל. תבוא תתארח, תבוא, תאכל, תלך, אל תשאל. תגיד, לאן אתם מציעים דירות בארץ, באיזה מקומות, ודירות בחו"ל באיזה מקומות? בארץ אנחנו מכסים את רוב היעדים הפופולריים והפחות פופולריים, זה תל אביב, ירושלים, נתניה, קיסריה, אילת, הרצליה, חיפה, ועוד כל מיני ערים פחות פופולריות מבחינת תיירותית, אבל יש שם גם היצע. ובעולם אנחנו כבר מכסים את מנהטן, ברלין, ברצלונה, ליסבון, בודפשט. כמה עולה? נגיד, דירת, אני יודע, נוסע זוג, נוסע מיקי, עכשיו רוצה לנסוע לניו יורק, עכשיו הוא רוצה דירת סטודיו 40 מטר כזה במנהטן, כמה יעלה לו בערך? אז זה יהיה טווח שיתחיל מאזור $70 או... ליום. כן. הוא יכול גם לראות את הדירה? כן, הוא יכול באתר לראות, זה לא בפייסבוק, דרך האתר שלנו, תל אביב, אתה יכול לראות, לבעל דירות יש אופציה לעלות עד 100 תמונות של הדירה, רובם מעלים קצת פחות, אבל יכול לראות תמונה מהמון זוויות, הוא יכול לקרוא משובים של אנשים ששהו בדירה. אתה בתור בעל חברה אחראי, כלומר שאחרי הדירה תהיה כמו שאתה בתמונות, כי אני מכיר כמה צימרים, אתה יודע שאין שום קשר בין התמונות לבין אנחנו לא אחראים מבחינה משפטית, הבנתי. אבל אנחנו כן ערבים לזה, כלומר, הבעל דירה לא מקבל את הכסף עד שהלקוח לא נכנס לדירה לצורך העניין ורק איתו. מיקי, איך בוחרים? אתה יודע, אתה נכנס אליו לאתר 100 תמונות במנהטן, איך אתה יודע שאתה לא נופל על איזה תגובה? א', אתה לא יודע, אתה לוקח פה סיכון, אין שום ספק שיש פה ריזיקה, ואתה משלם עליה יותר בזול, אבל אני חושב שאחד מהדברים שנוחים בשימוש באתר, בניגוד שיש לו איזשהו קרדיט כבר, זה שיש לך את האופציה לקרוא את הביקורות ואת מה שנעשה שם קודם, ואתה יודע שהדבר הזה הוא לא היה פה היום ומחר הוא נעלם. ואת האמת, כשחזרת הביתה מהחופשות, הבאת חברת הדברה קודם, או שנכנסת ככה הביתה עם החיוך הזה? לא, חברת הדברה לא הבאתי, אבל למזלי זה גם כיסה לי את העוזרת בית שבאה לקחת הדירה, וזה הרבה... יפה, מיקי גיסי, נדב זיו, תודה רבה על הדברים האלה, החלפת דירות, מנחם.